תיזהר אבל שלא תקפוץ על משהו. בסדר, זה פודקאסט יש פה את זה. תפחיד אותי עכשיו. אל תדאג אחי. בואו בצלם את העומק. אבל תיזהר אחי. שים את זה אתה יודע, אני לוקח 50% אחי אם קורה איתי. שים את זה ביוטיוב. תעמוד פה, סליחה, תעמוד פה. יו אחי. רגע. לא, אני מפחד, תסרף. רגע, אתה מפחד, גם אני מפחד. זוזו. שים? לא יודע, אני קופץ אחרי. כן? אולי. לא, תעמוד פה, סליחה. יאללה, אתה קופץ? תעמוד פה, אני רוצה שעולה את העומק. מה הדרך? אני פה... הנה, יש לך פה עמוד. חתיכת מניאק. תראה את העומק, דפוק, יש פה איזה... אתה מפחד מהגובה? תיזהר אבל שלא לקפוץ על איזה... לא, תעמוד פה. אני מפחד. לא עומד לשום מקום. נבחן איתו אותי עכשיו. אני פוחד גויים אחי. גם לי. היית אוכל יחסית קורס שיחה, בלחץ. תעמוד פה, תעיר. זה מפחיד. לא אחי, זהו, אני סוגר. שנייה, אבל בוא אני... אני קפצת. קפצת עכשיו?